ממעמקים קראתיך אדוני. אדוני שמעה בקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני. אם אבונות תשמור, יא אדוני, מי יעמוד? כי עמך הסליחה למען תיוורא. קיוויתי אדוני, קיוותה נפשי ולדברו הוכלתי. נפשי לאדוני משומרים לבוקר, שומרים לבוקר. יחל ישראל אל אדוני, כי עם אדוני החסד, והרבה עמו פדות, והוא יפדה את ישראל מכל עוונותיו.